נגמר בזמן שהלב מתחיל לילה חוזר ומתגבר ונסגרים מעגלים יש תנועה מדומה והכבוד חוצות הרים בחזרה לנקודה בנסגרים מעגלים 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 איך שאנחנו נשארים בסיבובים של החיים נאחזים באנשים מעגלים מעגלים איך שאנחנו נשארים מתעוררים ליום חדש חוזרים לשוב מנסים תבואי לבקר העדינות שלנו יחד יש בה משהו מסנבר להיזרק אל תוך הלילה להשתקר מאור אחר להתנפץ אל החיים להאמין לא לוותר מעגלים מעגלים איך שאנחנו נשארים בסיבובים של החיים נאחזים באנשים מעגלים מעגלים איך שאנחנו נשארים מתעוררים ליום חדש שאני הייתי מנהל טוב, אני מנהל טוב ועוד כל מיני דברים טובים, אבל זה בזכות החברים ובזכות האנשים שאיתם עבדתי שהם נהיו גם חברים שלי. כי לבד, כמו שאומרים בערבית, יד רוח אדמה בזעם, נכון? נכון, מאוד. אי אפשר למחור כפיים ביד אחת. לא למחור כף ביד אחת. כן, אז באמת באמת זכיתי בחבורה גדולה של חברות וחברים טובים, נאמנים, הרבה מאוד שנים, שכיף לי להיות איתם. גם בחבורה הוותיקה של בית ספר, גם בשירות וגם כל מי שהתבסף מסביב לעניין הזה, וזה באמת, באמת זכיתי ובאמת אושר גדול. וכל מי שדיבר ומי שלא דיבר, אז מה שנקרא, כמו שהילדים אומרים, הכל חוזר עליכם. רונן ומיכה זה שני אנשים שבאמת עבדתי איתם צמוד, עבדתי גם עם לייקו ועם אלי ועם נוספים, אבל איתם ממש היינו היינו צמודים הרבה מאוד שנים והם מדברים עליי, אבל כל אחד מהם הוא מנהל גדול בפני עצמו שעשה דברים באמת יוצאי דופן ו... ואפשר להיות טובים רק אם יש טובים טובים לידך, אז גם לחברים, כמובן על האחת ליחידה. המון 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 תודה, ובייחוד בתקופה הזאת החברות היא מאוד משמעותית מאוד מרגשת ונוגעת ללב בשבילי, מקור כוח עצום, אז באמת תודה גדולה לכם.
עד כאן המילים...